מה נאחל לעצמנו לשנת 91? שכרומגן באמת ירוויח הרבה כסף. עכשיו ברצינות, בלי בדיחות. שירד הרבה גשם. נו, באמת, תהי רצינית. את יודעת מה? שרק יפתרו את הצפיפות בלינה המשפחתית. נו, ואז כבר לא יהיה צורך בעזרה מלאכותית. אבא שלי בא לחדר, מהעבודה, כל הילדים נופלים עליו מהדלת, אי אפשר כבר בלילה אחותי ישנה בארון, אנחנו ישנים שלוש במיטה, הדר ישן על השטיח. מישהו פה ראה את העיתון שלי, חבריה? לא. אף אחד לא ראה את העיתון? לא. הלאה, אז אני הולך. דן! של המטבח, ונעמן במיטה, ונועה במיטה. אבא, אבא, זה השתנה, לא במטבח, אלא בארון. אני קודם, לא! אני ראשון. די, די, נו, אני רוצה להשתנה. די. יאללה! בואו, אדר, בואו נשכיב אותך לישון. דאר. בואי, רחמות, תן לאבא את המצעים. נו, קדימה. נוריד נעלי ביתם? כן, כן, בטח. לא תוכל להיכנס ככה. זה נראה נקיים. לא, לא בצד הזה, יקפצו עליך התיקנים וכל השטויות שישנו בבית הזה. הופ! איזה ילד, איזה ילד. לילה טוב. שיהיה לך לילה טוב ונעים. לילה טוב. אוקיי, ילדים, קדימה להיכנס למיטות. אבו, חוצפה, אבו. ברק, עמוס, אל תרביץ לו בראש, רק בפנים. אז נשכחנו במקום שלך. אוקיי, בואו ניכנס אותו, ניכנס למיטה. אני נכנס. לילה טוב. תביא אותה, הוא מקבל סמיכה. למה לוקחים את הסמיכה? לוקחים את הסמיכה. עמוס, עמוס, ידרה, דביר. אני
אני אומר לכם, היו נהדרים היום, איזה כמה נהדרים. כן, שבאתי לחדר, זה היה שיגעון. והם שיחקו איזה ילדים עצמאיים. כן. אני אומר לך, זה רמת משחק שהייתה פה היום. משהו. גם אני ברחתי. נמאס לי כבר לישון עם שלושת האחים שלי במיטה. אני חושב שאני יותר לא יבוא ללך לישון בחדר של ההורים. יאללה. חבר'ה, קמי, בוא. קושקול, מוש, בוקר טוב. טושטוש, מצחצח שלו. מי עושה פיפי קודם? קושקוש, בוא לעשות פיפי, בוא, אתה קודם עושה פיפי. אולי אין במיטה, אמא? בוא, אין זמן. בוא, אני אחרי לא עבודה בחייך נוחו פה. עובדים, לא עובדים. בוא, חמוד, בוא לעשות פיפי. אין זמן, חבר'ה, תתחילו להתעורר שם, בוא למיטה. הופה, חמוד, תיזהר, קיבלת מכה. אין דבר. לא רוצה פיפי, אמא. לא רוצה, כתוב, אתה עכשיו עושה פיפי, אחרי זה אתה יושב לשתות. כתוב, וזה מה שאתה עושה. לא רוצה פיפי, אמא. אוף פעם חזר אותם לישון, אנחנו לא, אני לא אגיע אף פעם לעבודה. קדימה, מי זה פה? מוש. בוא, חמוד, בוא, אתה צריך, מה אתה עושה? אתה שותה שוקו קרבו. אבל אמא, אני רוצה פיפי. תשמע, הוא רוצה פיפי, ועדת חינוך אמרה, אתה שותה שוקו? לא מעניין אותי קודם שוקו. אבל אני רוצה פיפי. עכשיו אתה שותה שוקו קרבו. אבל אמא, אני רוצה פיפי. אתה רוצה פיפי, אז מה אם אתה רוצה פיפי, חמודי? עכשיו אתה שותה שוקו קרבו. יש הוראות, עכשיו ש... זה לא מעניין, הוא רוצה. אז מה? יש הוראות. אמא, תביא לי גם שוקו. אני רוצה פיפי. חבר'ה, אבל תזרזו קדימה, אין זמן, אתם תאחרו היום. יאללה, תחילו לשתות. אני רוצה פיפי. בוא, תושטוש. אמא, יש לי קרום בשוקו! יש לי קרום בשוקו! תעזור לי, תעשה לי בובה! הבובה שלי, אמא! יש לי קרום בשוקו, היא לא שלך! היא לא שלך! יאללה, עכשיו תריבו ידיים. זה... יופי, חמודי. יופי, תיזהה. יופי, יופי. סליחה. יפה, תרים ידיים. יופי. יופי. נו, אמרתי לך, תרים ידיים. אוף, תמיד. זה בא, יופי. תוריד את היד. תפסיקו כבר, די, נמאס. יאללה, חבר'ה, בואו. יאללה, הולכים עכשיו ישר לגן, לא להתעכב. קושקוש, את הכובע. יופי, ואל, לא במתקנים, חבר'ה, ישר לגן. להתראות, שיהיה לכם יום נעים, ביי. ביי. סוף סוף, קצת שקט בבית, סוף אפשר לישון, כמו שצריך. אני קצת מתבייש שברחתי, אצלכם יש בעיות כאלה קשות. אנחנו באמת רק שלושה בבית, אבל כל יום באמת לכל אחד יש מיטה והכל, אבל כל יום שהולכים לישון, אחרי שאבא ואמא סוגרים את הדלת, אז יש המון רעשים, אני לא יודע, המון קולות. משבר ערכי במשפחה. הכל בגלל העניין המשפחתית, אני אומר לך. צריך לחזור לבית ילדים. תגיד שם, מה עם המשבר? נוגה?
חושבת שפה זה יהיה בסדר. שלום, סלח לי, אתה הפסיכולוג, אנחנו משפחת גרב, אנחנו מוזמנים לשעה 5. מה הבעיה שלך, תגידי? אני רוצה, אני פשוט לא נעים לי, אתם... אז מה את מדברת, תגידי, מה שאת צריכה? לא, אני פשוט לא נעים... אני שאלתי מה שאת צריכה עכשיו, תגידי. אני לא... תני לי לקרוא עיתון, 5 דקות יש לה זמן. לא, פשוט... תעשי לי טובה. הילדים שלי נדרים, אין לנו שום בעיה. ערב טוב, אנחנו נפגשים הערב עם משפחת גרף, משפחה די בעייתית, ואנחנו נראה. ערב טוב גברת גרף. ערב טוב. מה שלומך? טוב, איפה תודה. איפה הילדים שלך עכשיו? בואו חמודים, בואו. שבו. זוז כבר, נו. זוז כבר, בשקט בטלוויזיה? זוז קצת, נו. טוב, אני רוצה לשאול אותך. סליחה. אתם רוצים באמת שאחד אחד יעוף? לא. החבר פה שואל אתכם שאלות, אני... שהוא יעוף. עכשיו תסבירו לי פעם אחת. דוד רע. מה קורה איתכם? מה קורה איתכם? אחד אחד. אחד. אני יודע שעבר עליכם עכשיו שלב מאוד מאוד קשה בחיים. שינויים מאוד קשים, דרסטיים. אני יודע שזה בעייתי, אני יודע. שווה ערב לך לישון ב8, בחדר צפוף כזה. אחד ישן מעל השני, מפרים אחד לשני. אחד רוצה לשירותים, אחד תופס לשירותים. לא, מה פתאום? אני יודע שהעסק הזה הוא מאוד מאוד בעייתי. נו, כבר. אבל בואי נע... חבריה... מה נפלה? אני מבקש מכם. גברת, מה הבאת לי אלה? מה נפלה? מה הבאת לי אלה, תגידי? הם נדעים. אני מתאר לעצמי שאת בבית, שיש לך קשיים איתם, אני מתאר לעצמי. לא, הם נדעים, כן, מאוד מאוד נדעים. אבל אני רואה שחבר'ה לא רגועים, שום דבר, הם כנראה לא מגיעים... מה פתאום הם ילדים נדרים? כנראה לא מגיעים לסיפוק בחדר, אף אחד לא יכול לשחק שם. שום דבר, נדרים, אנחנו פעילים ומשקטים. אני רואה ששום דבר פה לא עוזר פה. אחד מפריע לשני. סיכום. חבריה, אני יכול לבקש לכם עוד פעם? אני לא יודע, גברת. גברת, מה זה הכל בסדר? אצלי בבית, לכל אחד יש חדר. לכל אחד יש חדר. מפריעים אחד לשני. כל אחד יש לו טלוויזיה שלו. נו, זה בגלל שיש לך יותר מדי טלוויזיות. מה, בגלל מה? יותר מדי טלוויזיות, תאחד את הילדים. אוי, באמת, תעשי לי טובה אחת. תסבירי מה שיש לך פה, איזה אוסף. הם נהדר. אני נותן לכל אחד מה שהוא רוצה. כסף, כסף, כמו שהוא רוצה. אולי תסביר לי פעם אחת, מה זה הכל? תראי את האוסף הזה של דיבילים. באמת, תעזבי אותי עם ה... תעזבו אותי בשקט. לאן הוא הלך? פסיכולוג טמבל. כאן טעמה עוד תוכניתנו של קשר משפחתי. אימא. זה כמו באלף. איפה אלף? לאן אלף הלך? אתה מכיר את זה?